שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של שמעו סיפור, מהדורת הגיבורים שלנו. והיום איתי באולפן אייל... ריין. אייל ריין, שבתפקידך? רבש"ץ, קיבוץ עלומים. רבש"ץ, קיבוץ עלומים. והגעת עכשיו מי? עכשיו הגעתי מהעלומים. <laughs> למרות שהקיבוץ... הקיבוץ עצמו... התושבים. התושבים. הם, הם בנתניה. ברובם. בשני מלונות מאז השמיני לאוקטובר. בוא נדבר קצת על הקיבוץ. קיבוץ הלומים. קיבוץ הלומים, קיבוץ דתי, שיתופי, נוסד ב-1966, משהו כמו 120 בתי אב, 450 נפשות בערך. חקלאי לגמרי? חקלאי כמעט לגמרי, 85% מההכנסות הן חקלאיות. רפת גדולה, רפת חלב. שבכמה שנים האחרונות נמצאת תמיד ב, לפחות בחמש רפתות הכי טובות בארץ מבחינת חלב. אה, יש מדדים כאלה. יש מדדים בטח, לכל... לחלב יש מדדים. כן, את, את, האמת את, שיש את, משהו שהפרה הישראלית היא בכלל שיאנית. נכון, uh... לכל חלב, כל, כל משלוח חלב במשאית, בודקים שומן, חלבון, חיידקים. לפי מדדים כאלה וגם כמויות ומדדים שונים ואחרים, אז יש בעצם דירוג שנתי שמדרג את הרפתות, לפי קיבוצים, מושבים, כל מיני זה. הרפת שלנו היא בין הטובות בארץ, ועוד נגיע ללמה אנחנו מדברים על זה. חוץ מזה יש לנו לולים, לולי פטם וגידולים, בעיקר גידולי ירקות, תפוחי אדמה, גזר, בטטות. מטעים של אבוקדו, פרדסים, של כל פירות ההדר, חממות, וכל זה בבתי אריזה שאצלנו גם, שאנחנו אורזים את התוצרת הזאתי ותוצרת אחרת, של גזר וטפוחי אדמה ובטטות, וחוץ מזה גם בית אריזה לאריזות ל... הקטנות, ל... לירקות הקטנים, זה נקרא קטנטאים. שקית קטנה כזאתי, שהיום כל... שקונים ישר... שאפשר לקנות את זה, או הילדים בבית הספר שמקבלים הזנה. אז זה המנה הבריאה. בדיוק. הם מקבלים את המנה הבשרית או מה שיש, ביחד עם שקית קטנה של ירקות, עם עגבניית צ'רי, מלפפון קטן, פלפל, מה שבא באותו זמן. אתה יליד הקיבוץ? אני יליד קבוצת יבנה, קיבוץ דתי אחר. התחתנתי. כל הדרכים מובילות ליבנה, יש לך... אמר לי מישהו לא מזמן, שהיה איזה חורף שהייתה סערה, והייתה איזה שלולית ענקית בכניסה ליבנה, ואי אפשר, לא העיר יבנה, קיבוץ יבנה, הייתה שלולית ענקית, והייתה בעיה להיכנס ולצאת. אז בקיבוץ הייתה בדיחה שמדינת ישראל מנותקת. כן, אפשר... אפשר להבין את הבדיחה הזאת. אני התחתנתי לפני 23 שנים וחצי עם בת קיבוץ עלומים. יש לנו ארבעה ילדים. ומאז אתה שם. ומאז אני שם, כן. וכדי להיות רב שץ צריך להיות קצין. קודם כל, לא חייב קצין. אתה חייב להיות אחרי שירות קרבי כלשהו. אני הייתי בצנחנים. אני הייתי גם, האמת שדי מהר אחרי שהגעתי לקיבוץ כבר הצטרפתי קצת כוננות, ובהמשך נהייתי גם סגן רבש"ץ. לפני שבע שנים מוניתי להיות רבש"ץ. עד היום. רבש"ץ זה אומר מה? 24-7? רבש"ץ זה אומר הרבה. זה סוגיה <laughs> נפרדת. בשנים האחרונות ו... זה... בכלל היה הרבה פעמים נכון. מחאת הרבשצים, נכון. על כל מיני, אופן ההעסקה, נכון. מי המעסיק בכלל. ב... נכון, יפה. <laughs> כאילו, יכול <laughs> להיות שעכשיו... שאחשב... זה לא רק המעסיק, זה כל התנאים וכל ה... כל ההתנהלות. <laughs> זה, זה יכול להיות <laughs> נושא לפודקאסט לפודקאר... בפני... בפני עצמו, אבל בשתי מילים, הרבשץ היום הוא... הצדיק של הרב שץ, זה צבאי. המנחה המקצועי של הרב שץ הוא, הוא הצבא, זו החטיבה המרחבית שהוא נמצא בה. המעסיק זה היישוב. המשכורת מגיעה דרך uh, משרד הביטחון, ובאמצע גם יש לך את המועצה האזורית, שגם כן uh, uh, באיזשהו מקום גם סוג של uh, אחריות כלשהי, uh, בעיקר בנושא מרכיבי ביטחון. Uh, היום הרבשץ מוגדר מבחינת המערכת כמרכיב ביטחון. כמו שיש מרכיב ביטחון גדר, כמו שיש מרכיב ביטחון מצלמה, מצלמה תאורה. זהו, תא... מצלמה זה לא מרכיב ביטחון אפילו. <אח> גדר, תאורה, רכב ביטחון, ורבשץ, מוגדרים. זה אפילו לא כבן אדם, אלא כמרכיב ביטחון. לכל קיבוץ, מושב באזורים האלה, יש, יש רבשץ אחד? יש כ-430 רבשצים בכל הארץ. על, על הגבולות ואיו"ש, גבול ירדן, מצרים, עוטף עזה, לבנון, ובאיו"ש. רמת הגולן גם? גם רמת <רבה> הגולן, <tabulane>. כן, כן, לא הזכרתי, גם סוריה, נכון? למעשה כל הגבולות הקרובים ואיו"ש, משהו כמו 430 רבש"צים, אמונים על כמיליון תושבים בעצם. אם להעמיק בנושא, <laughs> זה, זה <laughs> המחאת הרבש"צים, כמו שהזכרת, כי אנחנו בעצם, ספרתי פה לפחות שלושה, ארבעה, אבא ואימא. נכון, <laughs> זה תמיד, תמיד, תמיד זה מתנגש. ואז לא אבא ולא אימא. בדיוק, וזה תמיד מתנגש. אם uh, הצבא אומר לך לעשות משהו, או אם היישוב, שהוא המעסיק שלך, אומר לך לעשות משהו, למי אתה מקשיב ראשון? אם זה סותר בכלל? Uh, יש דברים שאתה כרבשץ אה, מוסמך לעשות, ויש דברים שלא. רבשץ הוא לא שוטר, הוא לא יכול לעצור מישהו, רבשץ הוא לא כבאי, ואנחנו לפני... כמה שנים זה היה כבר? מה, השריפות? ארבע, חמש, ה... שנים, הקיץ של העפיפונים והבלונים, קיץ שלם רדפנו אחרי שריפות, אחרי עפיפונים, אחרי בלונים, שאנחנו לא כבאים. ואין לך שום, ואין לא הסמכה, לא עוד עוד עשמחה, ציוד. ו... נכון, אז נתנו לכל יישוב אה, גרור כיבוי. אה, חשבתי אה... להגיד שנתנו לכל יישוב מטף. אה, אה, גם, כן, ציוד זה, לאט לאט, אתה יודע, כמו, ש... כמו שהיום ישר מ�... נותנים לכיתות כוננות ציוד וזה, אז גם אז ישר היו שריפות, אז נתנו אה, אה, ציוד אה, שריפות, דברים שקשורים לזה, אבל בלי הסמכה, בלי אה, ידע בסיסי בכיבוי ב... ב... כלשהו. אז בהמשך, דווקא מתוך רצון כן אולי לבטח את עצמי, או כן, לפחות להבין מה אני עושה, אז כן הצטרפתי לקורס כבאות של מתנדבים, שהיה באזור שלנו, באזור שלי, כך שלפחות אם אני יוצא לשריפה... אז לפחות אני מוכר, ב... אני היום מוגדר כמתנדב ב... בקאבה, כמו שאני גם מתנדב במד"א, לפני כן זה בכלל לא קשור, או הרבה רב ש"צים שהם גם מתנדבים במשטרה, במג"ב. כן. כל דבר כזה נותן לך את הסמכות, אבל שוב, בתנאי שאתה מתנדב, בתנאי שאתה פעיל בנושאים האלה, אבל לפחות ה... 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 הידע... הוא, uh, אתה, אתה מקבל בקורס הזה גם לפחות את הידע, אתה לפחות מבין שלפחות חלק ממה שעשית בהתחלה uh, אולי לא היה נכון. כן, לא בדיוק עזר <laughs> אז... <laughs> כן. עכשיו אני חוזר שנייה, קודם סיפרת על הרפת ועל הלולים ועל הגידולים והכל נשמע נורא פסטורלי ומדשאות אני מעריך וילדים, אבל לא רחוק כמה קילומטרים יש גדר. נכון. עלומים? 3.7 מגדר לגדר. מי מולכם? מולנו זה מה שנקרא, מה שהיה קרוי פעם אזור קרני, מתחם הסחורות שהיה, העיר עזה וסג'אעיה, פחות או יותר מולנו, שזה פחות או יותר, אפשר להגיד... דרום צפון, צפון הרצועה, או צפון מרכז הרצועה. כן, היום אנחנו בין... לה... פתאום כולם כן. מבינים מה שייך לזה. זה על, על גבול החטיבה הצפונית העזתית, אל, אל החטיבה המרכזית, כאילו אל מחנות המרכז. פחות או יותר איפה שהיה נצרים. ואיך החיים התנהלו, שוב, 3.7 קילומטרים, אתה שם כמעט מהרגע שהגעת. סליחה שאני אומר את זה, הגיעו הרקטות. נכון. לא מציאות כזאת. נכון, בהחלט. מציאות שהילדים שלנו גדלו אליה. אמר פעם מישהו שאני לא זוכר את שמו, אז אני לא יודע לצטט בדיוק את השם, שהחיים בעוטף עזה הם 90 אחוז גן עדן, 10 אחוז גיהנום. והוא התכוון בתקופת ההסלמות, כל פעם שהייתה הסלמה, הזכירו את המשפט הזה. דרום אדום. שכולם מכירים, עם הכלניות, ופעילויות, ובתקופה ובה... הזאת, שזה לא עוד הרבה זמן, זה בדרך כלל בסביבות כן, חודש פברואר. כן, זה פעבור, עוד פעבור. אותו, אה, כן, אנחנו... אה, תלוי בגשמים. אה, השנה זה, זה באמת, כן, אולי יידחה זה... קצת. כן, זה חודש, חודש שלם, לפעמים אפילו נמשך אפילו לעוד שבוע או שניים, תלוי בכלניות. של... מאות ואלפי אנשים רחבים בכל האזור הזה. אז הוא מתמלא בתיירות, בין אם זה אוטובוסים ובין אם זה רכבים פרטיים. כביש 232, שלמעשה לכל אורך הרצועה, פחות או יותר מכרם שלום בדרום עד אזור סעד ושדרות בצפון. וגם הכביש שממשיך אליו, כביש שבשישי שבת עמוס לחלוטין ברכבים של אנשים שבאים לטייל ולראות את הפריחה. ואופניים מלא. ואופניים מלא, יש אזור, אנחנו קרובים לבארי, בבארי זה אתר ידוע של רוכבי אופניים. יש עוד כמה... כן, יש שם ממש כמה... שבילים כן, מוסדרים. כן, כן, שבילים מסודרים, יש עוד כמה מקומות כאלה. בארי זה אחד המרכזיים. אוקיי, אנחנו מדברים על הגן עדן. בדיוק, זה הגן עדן. פעם ב... היו גם עשרה אחוזים פחות גן עדן. היינו שומעים התראות, צבע אדום, נכנסים לממ"ד. כולם מתורגלים, אתה אומר, הילדים שלך נולדו לתוך זה. נכון, כולם מתורגלים. לא שהם חיים זה בשלום. כשזה קורה זה לא... זה לא פחות מפחיד, בגלל שאנחנו מכירים את זה, בגלל שנולדנו לזה. Uh, אני לא יודע באחוזים, אבל אחוז מאוד מאוד גדול של, של ילדים בעוטף, הם uh, מטופלים בחוסן. Uh, יש מרכזי חוסן בכל מועצה, בשדרות, uh, שמטפלים ב... ב לא לפני רק... לפני 7 באוקטובר. כן, כן, בדבר, בכלל לא. שבעה באוקטובר זה סיפור אחר לגמרי. זה בכלל לא סיפור של, של קסאמים. Uh, וכולם... Uh, וכשהיו מבצעים, מבצעים קודמים, ולא רק ילדים. גם כשהיו מבצעים. סבא, מבצעים גדולים כמו צוק איתן, או אפילו הסבבים הקצרים של יומיים נכון. כאלה. נכון, אז עד, עד צוק איתן, כולל צוק איתן, יש, יש יישובים שמהר מאוד הבינו שזה הולך, כאילו שהקסאם או שניים, או המטח האחרון שהיה, הולך, זה לא הולך להיות משהו חד פעמי, וכנראה הולך להיות פה איזושהי הסלמה, או שהם... אתה אוהב את המילה סבב? אם אוהב אותה? לא יודע. היא עושה איזה סבב, זה כאילו... סבב זה כן, כמו שאתה אומר. כן, זה מקטין, כאילו סבב, בסדר. סבב, נעבור אותו ונמשיך הלאה. או, מלחמה. כן, בדיוק. מלחמה זה סיפור אחר. אז עד צוק איתן? אז אני אומר, עד צוק איתן, היו יישובים באמת שהתפנו פה ושם למקומות אחרים. בהלומים, גם אחרי צוק איתן, כולל צוק איתן, לא היה איזשהו פינוי אה, כללי, אה, יכול להיות שהייתה איזו משפחה או שניים או שלוש ש, ש, שיצאו אה, עד יעבור זעם, מה שנקרא, למשפחה או למקומות אחרים, אבל אה, גם בצוק איתן, שהיה חמישים יום, אה, הקיבוץ עמד, הקיבוץ תשאר, אנשים... אה, המערכות תפעלו, תופעלו, לא היה בית ספר, אבל היו מערכות בלתי פורמליות, בתי ילדים. זה גם היה בחופש הגדול. נכון, בדיוק, אבל היו, להפך, היה יותר בטוח, במרכאות, או לפחות בטוח לנפש, לילדים, לבוא בבוקר לבית ילדים או לגן. כי הכל ממוגן? הכל ממוגן, הם היו במקומות ממוגנים, והיו, היה צוות, והיו מדריכים, והיה להם פעילויות. ובאמת בסבבים כאלה, בהסלמות כאלה, אז תמיד באים אה, אומנים, ובאים אה, כל מיני, yeah. וזה, ו... ועושים להם כיף. ו... ו... ואז נגמר הסבב, וממשיכים הלאה את החיים עד הסבב הבא. Okay, וזה עד צוק איתן. זה עד צוק איתן, אולי אפילו עוד איזה סבב או סביבון אחר כך, שאני לא זוכר בדיוק את זה, מתי זה התחיל, שבאיזשהו שלב, אה, גם בהלומים, הבינו... שאין מה להישאר כשיש סבב. זה נובע משני מש, דברים עיקריים. אחד, הסבבים הלכו והתעצמו. זאת אומרת, אם בהתחלה היה פה קסאם, שם קסאם, גם התדירות הייתה יותר מפוזרת וגם העוצמה הייתה פחותה. מסבב לסבב זה נהיה יותר במטחים, יותר בשעות צפופות יותר. Eh, בין מתח למתח eh, מדויק וגם, יותר? גם, גם אפשר להגיד גם מדויק יותר, מצד שני גם יש כיפת ברזל. וכיפת ברזל מפעם לפעם גם עבדה יותר טוב. Eh, אבל מה שכן, הנחיות פיקוד העורף eh, הוקשחו קצת בין סבב לסבב, ואם בצוק איתן יכולנו לפתוח את המערכות הבלתי פורמליות, את הבתי ילדים, אז בהמשך eh, כבר אסרו. Eh, ואמרו, לא רק שאין בתי ספר, גם אין חינוך בלתי פורמלי. ואז בעצם האלטרנטיבה... אז כולם בבית. ואז זהו, האלטרנטיבה זה להשאיר את הילדים בבית. וזה כבר uh, סיפור אחר. א', יש uh, אנשים שעובדים, ומישהו בכל זאת צריך להישאר עם הילדים. וב', uh, כל היתרון שהיה בלהישאר, זה כי הילדים ביחד, וכי מפעילים אותם, וכי... Uh, מטפלים כן, בהם בקטע הזה שם, כקהילה. קהילה, וברגע ואז... שאין לך מערכת בלתי פורמלית, וכל ילד נמצא בבית עם משפחה שלו, אז בעצם לא הרווחת בזה כלום. אז, ואז למעשה התחילו העניין של <עד> אה, להתפנות למקומות אחרים. קוראים אה, לזה הפגה, לא פינוי. אנחנו לא מתפנים. <עד> אנחנו לא מתפנים, אנחנו יוצאים להפגה או להפוגה. אה, אני מת על זה שממצאים פה שם לכל... כן. בהתחלה באמת, כאילו, היה איזושהי תוכנית של הצבא, תוכנית סדורה, כל יישוב, לאן הוא הולך, שידעו את זה כבר מראש, יש יישובים שממש נפגשו עם היישוב הקולט, והיו כל מיני... זה, אבל אנחנו רואים שמפעם לפעם, מסבב לסבב שאנחנו התפנינו, שאנחנו יצאנו מהקיבוץ, כל פעם היינו במקום אחר, זאת אומרת, לא חזרנו אף פעם לאותו מקום. אה, אם כי בפעם הראשונה, אה, זה פשוט, המקום לא היה מספיק מתאים, לא היה, או שהוא לא היה מספיק מתאים מבחינת אה, מקומות שהוא יכול להציע. אה, ואז בעצם נאלצנו לקחת כמה משפחות ל, ליישוב ליד. לפצל. או משהו כזה, כן, לפצל. אה, וגם הרעיון היה שהקהילה תישאר כקהילה. זאת אומרת... אם אפשר להפעיל חדר אוכל, כי אנחנו עדיין קיבוץ שיתופי, אם אפשר להפעיל חדר אוכל, אז נפעיל חדר אוכל. אם אפשר להקים שם בתי ילדים או גנים ולעבוד שם, להפעיל את הילדים שם, שוב, כדי שלא יהיו כל אחד בחדר שלו בסופו של דבר, אז, אז ככה. ובשביל זה צריך למצוא מקום מתאים. אז פעם אחת היינו בקיבוץ אחר, פעם אחרי זה היינו במלון... בירושלים, פעם אחרי זה מלון בים המלח, ועכשיו אנחנו בנתניה בשני מלונות. לפני שאני זה, מגיע איתך בשבעה באוקטובר, <laughs> נכון. מה היה בקיבוץ בשישי באוקטובר? עד השישי ערב ב... חג. עד השישי לא, ב... לא, 아, לא. ב... בערב אוקיי. החג. זאת אומרת, זה מה זה ערב החג, שמחה. זה חול או... המועד, נכון. סוף חול המועד, בטח... כן. בכלל, מקומות שהם כאילו קיבוצים, מושבים. הם בתקופות האלה של חול המועד, סוכות, הכל כזה הרבה יותר אה, פעיל וחי ושמח, ומגיעים מלא אורחים. נכון. יום שישי, ערב שמחת תורה. כן. אוקיי. אה, שמחת תורה זה חג. אה, כמו שאמרת, אה, זה חג. אנשים... אה, זה גם חג האחרון בחודש, כאילו אחרי... אחרי זה יוצאים אחרי, לחוג. אחרי הרבה חגים, אחרי זה זה מה שנקרא אחרי החגים. Ee, בשמחת תורה זה, זה חג שהרבה בני משק שעזבו את הקיבוץ, מגיעים, אה, לא יודע למה, <laughs> אבל זה נוצר מצב כזה, שזה חג שהרבה אורחים באים, כאילו אורחים שהם בני משק, אה, שעזבו, אה... שבאים, ככה נוצר מצב כזה, שיש ש... כמה ימים כאלה בשנה, וזה אחד מהם, בשמחת תורה. יש לנו מכינה קדם צבאית של מכינה דתית מעורבת בנים ובנות ביחד. זאת אומרת, זו המכינה היחידה בארץ שהיא כזאת, שהיא גם מעורבת בנים ובנות וגם דתית. איך <מחית> היא נקראת? נקראת מכינת יונתן, שנה 13 שנמצאים. בשנים הראשונות, בשמחת תורה, היו באים גם כל המחזורים הקודמים. וזה היה... חג כזה, הקפות, בית כנסת, ריקודים ושמחה, ובבוקר יש קידוש באמצע ההקפות, וכולי וכולי. ו... מאוד קהילתי, מאוד... וככל מאוד. ככל שהמכינה התקדמה ויש עוד מחזורים ועוד מחזורים, אז פשוט עצרו את זה, אמרו, כבר אי אפשר יותר מדי אנשים. ומזל שב-7 באמת החבר'ה של המכינה לא היו. כי אז היה יכול הכל ליראות אחרת. אז זה, אז שישי באוקטובר, בערב, הקפות בבית הכנסת. הקפות בבית הכנסת. כמו שאמרתי, הרבה בני משק שמגיעים, אז חברים, מדברים ונפגשים. אתה בתפקידך יותר דרוך אז? יותר? ממש לא. כלום, שום דבר, שום דבר לא... ברמז אפילו למה שהולך לקרות, okay, ממש לא. הולכים לישון? הולכים לישון, רגיל, הכל רגיל. בבוקר כל ההמולה הזאת אמורה שש להמשיך. שש וחצי בבוקר, אנחנו מתעוררים לצבע אדום. עכשיו, לא, זה לא פעם ראשונה שאתה מתעורר לצבע אדום, אנחנו מכירים את זה. זה אומנם מפתיע, כי באמת לא... לא היה איזושהי דריכות, לא, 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 לא קרה שום דבר. היו מקרים כבר בעבר, ש... למשל, שישראל חיסלה איזשהו בכיר, אז ידענו שבעקבות החיסול הזה הולך להיות עכשיו הסלמה, או הולך להיות איזשהו צבע אדום, הולך להיות איזשהו מתח, משהו כזה. כן, ולפעמים אבל... גם היו כל מיני איומים, כן. נגיד, סביב יום ירושלים. אז נכון. אז זאת אומרת, יש מתיחות מסוימת. נכון, אבל לא הייתה שום מתיחות. לא, לא משהו שעבר אלינו, בכל אופן, לא, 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 לא רגישה שום מתיחות, שום זה. איזה... אז eh, נכון, אתה מתעורר בשש וחצי הבוקר, אבל זה לא משהו שהוא חדש. כאילו, מפתיע, אבל לא... קמים, הולכים לממ"ד, נשארים כמה דקות שצריך בהתאם להנחיות, מנסים eh, לספור כמה בומים אנחנו שומעים, כדי לשמוע eh, עירותים או נפילות או דברים כאלה. גם הילדים אצלנו כבר יודעים להבחן. להבין מהו הבום. מה שלנו, אם מה זה שלהם. זה יציאה או נפילה או עירות. או בכלל... מומחיות של ילדים משהו? ישראלים, זה כאילו, אתה יודע, <laughs> כל מיני דברים שבעולם כן, זה בכלל לא... כן. ואז בעצם מה שקורה, זה שזה לא היה צבע אדום אחד, שניים, שלוש, אתה פתאום, כאילו, זה לא, זה לא מפסיק. הזמן של ההתראה, של ההזדקה, היא בהתאם לזמן התגוננות. זאת אומרת, אם אצלנו זה 15 שניות התגוננות, אז יש לך... פעמיים, שלוש, אולי ארבע פעמים את המילה צבע אדום, צבע אדום, שבזמן הזה אתה אמור להיכנס. ואז אנחנו נכנסים, אבל הצבע האדום לא מפסיק, כי יש עוד טילים, זה מטח גדול. יש אצלנו כיפת ברזל לא רחוק, והכיפת ברזל עובדת, ומוציאה מיירטים, וזה אחד אחרי השני, ועוברות עוד כמה דקות. Uh, אני uh, מתפקידי באירוע כזה של רקטות של קסאמים, uh, אני uh, יוצא החוצה לעשות uh, סריקה, אחרי שנגמר, אחרי שהתמגנתי. Uh, זהו, מה זה אומר? קסדה? זה... זה אומר לפעוד... uh, uh, וסט קל, לא קרמי, לא, לא נגד, לא נגד uh, יריות, אלא נגד רסיסים, שאם במקרה uh, יפול לי עצמם uh, לידי, אז, אז כאילו לפחות זה יגן מרסיסים. Uh, כן לקחתי אופניים חשמליים, למרות שזה חג, שבת, כדי לעשות סריקה מהירה. בדרך כלל זה עניין של כמה דקות. בין, המשפחה איזה... בינתיים המשפחה ב... בממת. הם בממ"ד. הם בממ"ד, כן. ואני לוקח אופניים, כי בקיבוץ יותר נוח בין השבילים ובין הזה, פשוט כן. מאשר כן. להתחיל לקחת רכב, ופה ושם וזה. ו והצבע האדום והפיצוצים לא מפסיק. לא, באיזשהו שלב זה הפסיק, לפחות המטח הראשוני. אבל עדיין, מבחינתי, זה אירוע של קסאמים. כאילו, לא שומעים יריות בשלב הזה, ולא, אין שום רמז למשהו אחר. ואני מקבל הודעה בוואטסאפ של רבש"צים, באזור של החטיבה שלנו, בחטיבה זה... שאנחנו באירוע מורכב, להיות זמינים, להקפיץ כיתת כוננות. מתקשר אליי מישהו, קצין מהחטיבה, אומר לי להקפיץ כיתת כוננות. אני חושב אותו, למה להקפיץ כיתת כוננות? יש... על אירוע של קסאמי, מה שיחטפו קסאמים על הראש? אז הוא, בהתחלה הוא לא ככה, כאילו, או שהוא בעצמו עדיין לא ממש הבין את הסיטואציה, או שהוא ידע שבמקומות אחרים כבר יש משהו אחר, או לא יודע. אמרתי לו, תשמע, יש לי ארבעה נשקים בבתים, כל יתר הנשקים בנשקייה. יש סך הכל, כיתת כהנות זה 16 אנשים, יש לנו 16 נשקים, אני ועוד שלושה אחרים זה אצלם בבית, כל היתר זה בנשקייה. אז הוא אומר לי, בסדר, תגיד למי שזה, ש... שיהיה ערני, יעלה על בגדים. עוד לא, לא לפתוח נשקייה. לא, לא, כאילו להקפיץ כיתת כהנות, כן, כאילו להתריע, להגיד את זה, אבל זה לא היה ממש איזשהו משהו החלטי, ברור, יש מחבלים, תקפיץ כיתת כהנות. הרי למה לא מקפיצים כיתת כהנות? לא בשביל קסאמים. מיד אחרי זה אני מקבל עוד הודעה. לבודד מרחב, בידוד מרחב, זה בכל החסימות של הכבישים. ש... שעושים בזמן שיש התראות על נ"ט, על פגיעה ברכבים. אז יש מערך שלם של שערים, בדרך כלל בדרכים חקלאיות, שהן יורדות מהכביש מערבה לכיוון, לכיוון עזה, שבדרכים חשופות. שאם מישהו יעבור שם עם רכב, יכול להיות שהוא יפגע בנ"ט. אז יש מערך של שערים שהצבא ורבש"צים אחראים לסגור אותם. ובאזור שלי יש שני שערים שאני אחראי לסגור אותם. עכשיו, כל זה אני בחוץ, עם האופניים, בלי נשק, בלי קסדה, כאילו, בלי אה, אה, מפתחות בכלל. לא של הנשקייה, לא של השערים האלה. אז אה, אני מקפיץ כדי כהנות בטלפון, ומתחיל אה, לנסוע חזרה הביתה, לקחת ציוד. שבשלב הזה uh, מתחילים לשמוע הם קצת... הם אמורים יריך. לקפוץ לאיזושהי נקודה yeah. שהם יודעים... לנשקייה, לנשקייה, לנשקייה. מי שאין לו נשקייה. אין. אין. בשלב הזה, השעה אה, כבר אה, בערך אה, שבע, כשבדיוק אה, בזמן הזה, אתה רוצה שאני אספר לך כאילו את כל הסיפור של, ה... <laughs> של הלומים? כן, <laughs> אנחנו בסיפור בשלב, של הלומים. <laughs> בשלב, בשלב הזה, בשעה שבע, עשרה מחבלים נכנסים בשער האחורי של הלומים, שער שפונה מכיוון מערב. הם פורצים מנעול של השער הקטן, של ההולכי רגל, ונכנסים בארבעה אופנועים, ועוד שניים שכנראה איבדו את האופנוע בדרך, אבל לא יודע איפה הם נתקעו. רגלית. נכנסו עשרה מחבלים. הם מהשער האחורי נוסעים ישירות לשער הקדמי, כשבדרך הם עוברים דרך מכון חליבה, רפת. דיברנו על זה קודם, על החשיבות של הרפת אצלנו. וליד הרפת יש מגורי תאילנדים. <coughs> <coughs> כנראה שאו שהם רואים אותם, או שהם סתם נמשכו לסיטואציה, והם יורים שם ברפת, ובמגורי תאילנדים הם כבר הורגים <coughs> <coughs> שם שניים, ופוצעים עוד כמה, ועוזבים אותם, ממשיכים הלאה, לכיוון השער הקדמי. והשער הקדמי, הם... באים מתוך הקיבוץ ויורים החוצה לכיוון הכביש כשיש אה, שם הצטברות מאוד גדולה של החבר'ה שהגיעו מהמסיבה בריאים. אה, שברחו אליכם? כשברחו אלינו כי אצלנו עד אותו רגע היה שקט. הם הגיעו מאזור שכבר היו בו מחבלים והם הגיעו אלינו ובהמשך, אה, עוד שלוש דקות נסיעה מאיתנו זה סעד, שבכיכר סעד... אה, קרוב לסעד, כבר גם שם היה איזשהו רכב של מחבלים או משהו, לפחות היה מישהו שהתריע שיש מחבלים, אז גם התחילו לחזור רכבים משם. אז הגיעו כאילו משני הכיוונים, גם מצפון, גם מדרום, הגיעו רכבים. אתה רחבים. מבין, בשלב הזה, אתה יודע שזה אירוע, הוא נקודתי אצלכם, אתה מבין שזה כל העוטף, שזה אירוע עצום לא, כזה? אני לא, ממש לא מבין לא את זה ולא את זה. בשלב הזה אנחנו עוד לא מבינים כלום. אנחנו... אתה uh, יודע שיש מחבלים בתוך הקיבוץ? אני יודע שיש מחבלים. Uh, כשאני, אחרי שלקחתי את, ה, את הנשק ואת הקסדה ואת הווסט מהבית, ואני לוקח את המפתחות, אני עדיין בקטע הזה, זה היה עוד איזה 2, 3, 4 דקות לפני שנשמעו עוד היריות, אני מתחיל לקבל טלפונים מאזור המכינה. אמרתי שהמכינה לא היו, אבל ישנו שם ארוחים בבניין, mm -hmm. והם התקשרו ואומרים, יש, יש יריות באזור המכינה. עכשיו, אזור המכינה זה כאילו, זה קרוב למגורי התאילנדים. זאת אומרת, הם שמעו את היריות שפגעו בתאילנדים. הם uh, בתוך החדר, מבחינתם זה היה אזור המכינה, שזה בסדר, זה קרוב, זה עדיין, uh, אפשר להגדיר את זה עדיין כאזור המכינה. Uh, ועוד שניים, שלושה, ארבעה אנשים שהתקשרו אליה, גם כן שיכול להיות שאנחנו שומעים יריות, כאילו, אנשים לא, כן. בהתחלה לא, כאילו, מה, יכול להיות שיש פה יריות? ואז לאט-לאט uh, uh, אנשים מתחילים להבין את זה. ואני בדרך מהבית לכיוון הנשקייה, אני יורד לחמ"ל. יש לנו חמ"ל עם מכשירי קשר ועם מצלמות שיש לנו ביישוב. אחד החמ"ליסטים כבר נמצא שם. כאילו, ברגע שהבנו, כאילו, תוך כדי, כל מה שאני אומר, תוך כדי גם מתבצעים הודעות והקלטות והקפצות, ו והקפצות ו וזה בטלפון של כיתת כוננות. ואנשים, כאילו, כל אחד מדבר, כן, פה, שם, זה, זה. אז ברגע שגם הקפץ לי כיתות כוננות, אז זה גם האנשים שמגיעים לחמ"ל. אז כשאני מגיע לחמ"ל, אחד החמ"ליסטים כבר יושב שם, ואנחנו מסתכלים רגע במצלמות, מרימים את הראש, רואים ארבעה מחבלים בשער. דרך המצלמה. הראשים, בשער הראשי? בשער הראשי. בפנים. הם מבפנים? הם מבפנים ויורים החוצה, מה שאמרתי קודם. אני לוקח את המפתח גם של ה... לא, בשלב הזה אני אפילו לא לוקח את המפתח כבר, אני מבין שאין לי מה להגיע לשערים שהייתי אמור לסגור לבודד מרחב. כי המרחב כי... כבר לא מבודד. כי המרחב כבר לא מבודד. בדיעבד, דרך אגב, אם המפתח היה עליי, אז כנראה שלא היינו יושבים <אח> ומדברים כי עכשיו. כי היית כבר שם. כי זה היה שם וזה היה בדיוק הכיוון שממנו הם באו. וגם באותם זמנים. ואז למעשה... מישהו מקפיץ קצת כהנות, עכשיו אני, כשאני מקפיץ קצת כהנות, ואני יודע שיש אנשים שאין להם נשק בבית, ברגע הראשון אני שואל את עצמי אם הם בכלל יצאו מהבית. אם הם שומעים יריות ואין להם נשק, זאת מחשבה, אתה יוצא כן. מהבית או לא יוצא מהבית. זה, זה לרוץ כשאין זה... לך כלום. נכון. ברגע שהבנתי שאנשים הגיעו ומחכים בלשקייה, אז באמת הגעתי לנשקייה, פתחנו את, נשקייה, את הנשקים שהיו שם. ושם הציוד, ושם... יש ציוד, כאילו כן, זה מוכן, כן. מחסניות? יש, uh... יש לכל אחד נשק אישי, M16 פשוט, uh, בלי כוונות, חמש מחסניות, וסט קרמי וקסדה. וזהו. ומכשיר קשר? לחם? המכשירי קשר היו בחמ"ל. אה. Uh. ובהמשך, בין ה... היו כמה אקטים של במשך היום הזה. אחרי האקט הראשון, נוצר איזשהו חלון זמן, ואז הלכנו להביא את, ה... את המכשירי קשר מהחמל. אז אחרי שאתם הגיעו... וגם המכשירי קשר האלה, זה מכשירי קשר, זה מוטורולה פנימית רק לכיתת כוננות. Mm. זה לא קשר זה לא החוצה. החוצה. כל קשר החוצה זה טלפון בלבד. אז אתם מגיעים לכיתה, לנשקייה? אנחנו מגיעים לנשקייה, מתחמשים <מתחמש> ומתחלקים. אנחנו יודעים כבר שהיה יריות באזור התאילנדים, ואנחנו יודעים שהיו יריות באזור השער. עכשיו, בשלב הזה, תוך כדי שאנחנו ממש בדקות הספורות האלה שינו בנשקייה, המחבלים, למעשה, הם הגיעו טיפה לפני שבע ועשרה לשער, שבע ושמונה דקות לדיוק, הגיעו לשער, שבע ועשרים, הם עוזבים את השער. מחבל אחד נהרג, מחבל אחד נפצע. בדיעבד, לפני שבועיים בערך, גילינו ששוטר, שוטר ממשטרת נתיבות, שהיה במקרה במקום, הוא בכלל היה אמור ללכת להחליף משמרת במסיבה ברעים. אה. והוא הגיע לשם, ומסתבר שהוא זה שירה במחבל. הוא פשוט בא לבקר, הוא בא לראות. מבחוץ. מבחוץ. הוא היה... לא, המחבלים גם יצאו החוצה. הם יצאו לכיוון הצומת, הרחבים, ולכל לכל הרכבים, ולכל המיגונית, לכיכר. בדיוק. ומסתבר ו... שהוא זה שיירה במחבל. ואז המחבל הפצוע, הם מעמיסים אותו על אחד האופנועים, וכל התשעה, אחרי שאחד מהם נהרג, כל התשעה נוסעים חזרה באותו, באותה דרך שהם באו ויוצאים החוצה. זאת אומרת שלמעשה... מהשער בש... האחורי שלכם שוב? מהשער האחורי, אחורי, כן. כך שלמעשה ב-7, 22, 3 אין מחבלים ביישוב. אנחנו כמובן לא יודעים את זה, אבל uh, זה הכל בדיעבד, בתחקור שראינו במצלמות ובזה. אה, אה, ואז, אחרי שכבר אין מחבלים ביישוב, אנחנו בעצם התארגנו בנשקייה, וחלק מכיתת כהנות מגיעים לשער, חלק אה, מגיעים לכיוון התאילנדים. אה, ואז למעשה... אה, יש דברים שקורים במקביל. זאת אומרת, מהרגע שהגענו לשער, למעשה עד, עד הצהריים, עד כשהגיעו כבר כוחות צבא אחרים וזה, לא עזבנו את השער. השער מבחינתנו, קודם כל, זה בהגדרה. זאת הכניסה לקיבוץ, זה הכניסה ליישוב. ועליה נלחמים. ו, ועליה, לא רק שנלחמים, גם כל כוח צבאי שיגיע, וכל מי שיגיע, יגיע דרך השער. זאת אומרת, אם, אם מגיע לך כוח צבאי כדי לבוא לעזור לך, הוא יגיע לשער. ואז הוא פוגש כיתת כוננות, וכיתת כוננות אה, מתאמת איתי, או לצורך העניין, אה, אה, עולים בקשר ושואלים לאן להגיע, וככה אנחנו מתאמים את, את החבירה בינינו. אה, כדי שלא כל אחד שרוצה ייכנס, אה, וגם שנדע... ושלא יהיו טעויות. בדיוק. אה... ואז למעשה כבר מהשלב הזה מתחילים להגיע כל מיני כוחות מזדמנים. בין אם זה אנשים שנקלעו לסיטואציה, מה שנקרא, הגיע מגד של איזשהו גדוד על אזרחי, עם הנשק האישי שלו, אבל על אזרחי, ביחד עם עוד שני שוטרים שהיו שם. אני שכחתי גם להגיד שכבר באקט הראשון, שהמחבלים הראשונים שהגיעו בשבע ועשרה, מולם הגיע כוח אחד של גולני מהמוצב הסמוך, והם בעצם ניהלו איתם קרב. ולמעשה, עצם זה שהייתה איזושהי התנגדות למחבלים האלה, והיה שם מישהו שנלחם בהם, אז זה גם הזמן הזה שאנחנו הגענו, נשקיע, וזה הזמן, זה נתן לנו את הזמן להתארגן. וגם אולי הציל שם כמה אנשים שהיו שם. כי בכל זאת, היה, היה מי שהתנגד להם. בצורה כזאת או אחרת. גם נפצעו שם חלק מהחיילים, וחלק אחרי זה נכנסו לאיזשהו פרק זמן קצר גם אלינו. אז זה, זה לגבי זה. אתם יודעים מה קורה? שוב, אני כאילו חוזר שוב לשאלה הזאת. התשובה היא לא. מהו השלב שאתה מבין שיש אירוע גדול? לא יודע להצביע על איזשהו... נשיו... שלב, כל, שלב כזה, או נקודת זמן כזאת, או אירוע כזה. אממ... אני יודע מכוחות שמגיעים. <אם>... שאומרים לך, ראינו ש... גם פה, היה... או שהם ראו, או שהם יודעים פשוט מה היחידה שלהם, אלה שבאו. הם הגיעו, הגיעו הרבה כוחות אלינו בזמנים כאלה ואחרים. Mm -hmm. אמ�... כל אחד... כוח בפני עצמו, כי לא, רובם גם לא הגיעו ככוח uh, שהיה מיועד להגיע אלינו. חלק מהכוחות uh, היו צריכים להגיע דרומה יותר, ובמשך הזמן גם הגיעו עוד הרבה מחבלים דרך הכביש. המחבלים עצמם, אחת מהסטרטגיות שלהם ואחת מה... ה, אפשר להגיד ההצלחות שלהם במקומות מסוימים, זה שהם פשוט השתלטו על הכביש, על uh, כביש סעד uh, רעים לצורך העניין. והם ישבו על הכביש, וכוחות שהיו צריכים להגיע דרומה יותר אה, נעצרו אצלנו, כי הם פשוט נתקלו שם במחבלים, ו... ואז בעצם אה, נלחמו איתנו. אה, היו כן כוחות שהיו מיועדים גם אלינו, אה, הגיעו בזמנים שונים כאלה ואחרים. אה, ושוב, אה, כמו שאמרתי, כאילו, היו דברים במקביל. זאת אומרת, בזמן שהם נלחמים, כוח אחד נלחם על הכביש, נכנסו עוד מחבלים, אנחנו כבר מדברים על שעה תשע ועשרים בערך, שומעים פיצוץ מהאזור הגדר המערבית. חובש אחד שלנו, של כיתת כוננות, שטיפל בתאילנדים באותו זמן, שומע את הפיצוץ, והוא רואה שמתחילים לצאת משם מחבלים. ו... בעצם מהפיצוץ בגדר? מהפיצוץ בגדר, כן, הם פוצצו את הגדר כדי להיכנס. Ee, והבית הראשון, הבית, בית מגורים הראשון ב, באזור הזה, זה הבית שלו. זאת אומרת שהוא אומר לעצמו, אשתי והילדים נמצאים עכשיו בממ"ד, ואני וה... פה. והמחבלים בדרך אליהם. והמחבלים בדרך אליהם. אז הוא רץ את הדרך הזאת לא מאוד ארוכה. הוא חובש הוא והוא גם חמוש, הוא כי הוא ח... מכיתת הוא, הוא, כן, בדיוק, הוא מכיתת כהנות, אז הוא גם חמוש וגם חובש, הוא טיפל שם בתאילנדים בהתחלה. והוא רץ, הוא חושף את עצמו, הם גם יורים עליו. וסמוך לבית הוא גם נפצע בשתי הידיים. אנחנו מפנים אותו לבית סמוך, בית אחד אחריו, של האחות של הקיבוץ, אחות מיילדת בכלל בסורוקה. לא טראומה ולא כירורגיה, אחות מיילדת, אבל היא, היא הכוח הרפואי. הרפואי הכי קרוב שהיה. וזה אליה, אתה אומר, הביתה. אליה הביתה. כן, זה פשוט. גם לא לאיזה מרפאה או... נכון, אליה הביתה, עם הציוד המעט שהיה לה בבית, ובהמשך גם הבאנו כעוד, עוד תיק או עוד ציוד שהיה, שתגברנו, כי בהמשך גם הפנינו אליה עוד פצוע, גם כן מהאירוע הזה. עכשיו, בקטע הזה כבר, חלק מקליטת קונות כבר הייתה שם. ואז נוצר מצב שאנחנו בעצם התפרסנו על קו בתים, והמחבלים היו בצד השני, האזור, יש שם אזור של מגרש ספורט ובריכה ודברים כאלה. ואז בעצם יצרנו מצב של אנחנו חוצצים בין המחבלים לבתים. פשוט הגענו על קו הבתים. ממש מעין קרב שוחות כזה, לצדירה הם מפה, אתם מפה, כן, מסתתפים כל אחד ב... כן. ומנהלים אש. בהחלט. עכשיו הם חמושים גם ב-RPG ו... הם חמושים טוב מאוד, עם קלאצ'ים, עם רימונים, עם RPG, עם מקלע, כמו שאנחנו היינו צריכים להיות. כן. מחבל אחד שכן חצה את, ה את הכביש הזה, נתקל עם חבר כיתת כהנות שלנו, שניהם יורים אחד על השני, המחבל נהרג, והחבר כיתת כהנות נפצע. גם אותו אנחנו מפנים אל האחות. הוא כבר נפצע קצת יותר קשה כבר, ואנחנו מבינים שהוא חייב פינוי דחוף. מד"א לא נכנס לזירות שיש בהן ירי. ו... ואני מזכיר שמה שאמרת קודם, שהכביש הוא והכביש, כן, בשליטתם. נכון, נכון, אנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה בכביש, אבל אה, לא הכביש בשליטתם, חלקים, חלקים אה. ממנו. אה, לצורך העניין, בעלה של האחות, ביחד עם חובש נוסף שהוא לא מכיתת כהנות, הוא אה, נהג מתנדב במד"א, לצורך העניין. אה, מכניסים את שני הפצועים ל, לרכב הפרטי, ונוסעים. אה, בטיסה נמוכה, מה שנקרא, לנתיבות, וחוברים שם על האמבולנסים של uh, מד"א, שמחכים להם. Uh, וזה פינוי אחד מתוך uh, עוד שניים שהיו גם אחר כך, עוד שלושה שהיו גם אחר כך, גם כש... הם כשי... אגב חוזרים לקיבוץ? אחד, כן. אחד, למעשה, החובש, הוא למעשה לא המשיך לנתיבות, הוא ירד כבר בשער וחזר. אבל... Uh, גם, גם הנהג, הוא אחרי זה חזר, כן. עכשיו, אני, אני אגיד ככה, אנחנו מדברים כל הזמן על משהו שאתה מתאר שהוא זירת מלחמה. נכון. מצד שני, המשפחה שלך והמשפחות של כולם, וילדים, וזקנים, באחלט. וזקנות, ונשים, ואימהות, כולם... בהחלט. מטרים מאחוריך, בעורף, כאילו הם כולם שם באת, יושבים. אתה יודע כולם... שאתה הקו שמפריד בינם. נכון, הם כולם, אה, מ-6.30 הבוקר כל התושבים... נשים, ילדים וטף, מה שנקרא, uh, כולם סגורים בתוך ממ"ד עם בית נעול. ואם מדברים על גבורה, זו גבורה, uh... בוא נאמר, לא פחותה. אני כן. uh, חושב שעד uh, שתיים וחצי בצהריים ביום ראשון, יותר מ-24 שעות, כשאז פינו אותנו לנתניה, הם היו בתוך הממ"ד. אז פה ושם, כן, אז בהתחלה, כשהתחלנו לקבל אה, התראות לפינוי, ולהגיד אה, בשעה כזאת וכזאת יגיעו פינוי, היו עד, דרך אגב, שלוש התראות כאלה. בהתחלה אמרו שלוש בבוקר מתפנים, אחרי זה אמרו אה, זה. אני אספר לך אחת... אחר כך <laughs> סיפור שאני מכיר על השלוש בבוקר שלכם, <laughs> ממישהי <laughs> בקיבוץ. אוקיי. <laughs> okay. ו... ואז התחלנו ל... לשלוח הודעות שאפשר לצאת מהממ"ד לצורך התארגנות, לצורך אריזות. באמת, כאילו, יציאות קצרות ולחזור, כאילו, לא ממש להתחיל... גם... כן, אינסט... אריזות אנחנו מדברים על להכין מזוודה. כן, בעצם, כן, בעצם, כן, כן, בהחלט. ואז למעשה, עד שתיים וחצי בצהריים של יום ראשון, הם בעצם סגורים בבית. ממ"ד או לא, כאילו... Uh, יש כאלה שלקחו את זה, מה שנקרא, uh, יותר חמור, ויש כאלה שקצת פחות, כולל שירותים ואוכל וכל מה, ש, מה שזה אומר. Uh, אבל... Uh, כן, הגבורה בלכלות את החיים עצמם. בהחלט. במיוחד שרוב האנשים, במיוחד גם בשבת, אומנם הדליקו טלפונים. בשביל לקבל הודעות, בשביל זה, אבל רוב האנשים אה, לא הדליקו טלוויזיה, לרובם אין טלוויזיה בממ"ד, הטלוויזיה בדרך כלל היא בסלון, או בחדר אה, שינה של ההורים או משהו, אבל אה, לרובם אין טלוויזיה בחמה, בממ"ד. אה, רדיו גם לא בטוח, ואני גם אה, לא יודע מי מהם בכלל חשב על להדליק כן או לא, כי שוב, אנחנו אוכלוסייה דתית, לא... אה, זה, זה לא האוטומטי. לא. בדיוק, זה לא באוטומט. מה שחשוב לצורך ההצלת חיים זה להדליק את הטלפון כדי לקבל הודעות. ולחשוב, גם ההודעה כמו נא להסתגר בממ"ד ולנעול את הבית, יש מחבלים ביישוב, זה לא הודעה שאתה רגיל לקבל, וזה לא רגיל שאתה, זה לא, זה לא הודעה שבהתחלה אתה יודע איך לאכול אותה. זאת אומרת, אוקיי, אז אתה ישר... וקולות ירי. ו... ואז מתחילים גם לשמוע קולות ירי בחלק מהמקומות יותר, יותר חזק, חלק מהמקומות יותר. אז יש גם אנשים שמתקשרים ואומרים, אני שומע את הערבית מאחורי החלון. בדיעבד אני יכול להגיד לך שזה לא היה, כי כן, אנחנו יודעים איפה היו מחבלים ואיפה לא. אבל, אתה יודע, ברגע שאתה נמצא בסיטואציה כזאת, אז יכול להיות שהם שמעו גם אותנו, יכול להיות שהם שמעו עברית, יכול להיות שהם שמעו דברים אחרים. כן, צעקות או, צעקות בינינו. Uh, בהמשך גם כשהצבא הגיע, ועשינו סריקות בין לבין ודברים כאלה. האנשים סגורים בתוך החדר, הם לא יודעים מה קורה בחוץ. Uh, על המשפחות שלנו בכלל, אני... Uh, <אז> כאילו, הם יודעים שהאבא שה, יצא, והוא נלחם, והם לא יודעים באמת מה קורה איתו. ואנחנו באיזשהו שלב, uh, לפחות... Uh, אצלי במשפחה שהתחילו לשלוח הודעות ופה ושם וזה וזה. הגענו לאיזושהי הסכמה שפעם בשעה נותנים עוד חיים. כי <אז> גם יש אבל... את הצד השני שלא כן. לא נפריע, הוא נלחם עכשיו. <אז> זה גם, וגם אמרתי, אמרתי להם, אבל תתקשרו, תשלחו אתם, כי אני לא בהכרח אשים לב שעבר זמן, <laughs> שעברה שעה. <אז> וגם כאילו, כן מדברים על סוג של גבורה, אז כאילו, אשתי בהחלטה... רגעית נבונה, כבר על ההתחלה, כשהיא הבינה שזה לא הולך להיגמר בחמש דקות, היא פשוט הלכה לשכנים, והם היו ביחד. הם היו... אה, אתה עם הילדים? כן, ארבעה ארבעה ילדים והיא, ביחד עם חמישה או שישה ילדים שלהם, חמישה. צפוף. צפוף. אבל מהנה, בוא נאמר, כל עוד זה כאילו, קצת הומור, קצת פה, קצת שם, כאילו, מה שאפשר, כל עוד... גם במקום שהילדים רבים עם עצמם, הם גם רבים עם הילדים של השכנים, יש עוד... וגם איך נכנסים בממד כזה של כל כך הרבה, אז קצת אחד על השני, קצת מתחת למיטה, קצת פה, קצת שם. ומה, נגיד שנייה פותחים, רצים להביא איזה בקבוק מים, אוכל, דוחפים פנימה. כן. שמים אוכל על הפלטה, כי זה שבת. וואלה. וכל, כל האוכל של... של החג. של חג החג, של החג, כן. למעשה, <laughs> בימים הראשונים שאחרי זה, אחרי שהקיבוץ התפנה וזה, כל הזמן היינו מקבלים טלפונים או הודעות מנשים בעיקר. המקרח שלי מלא באוכל, כאילו, הכיתת כהנות שנשארה. המקרח שלי מלא באוכל, תיקחו. אוכל של החג, הכי <laughs> <אחרי אחרי laughs> כיף, כיף <laughs> מה? <laughs> אוכל של חג, אני מעריך שבשלום זה התחיל גם להסריח. זהו, עד, כן. אז, אז בהתחלה באמת אנשים כשהם התפנו, אז באמת לקחו ציוד, אה, כמה אפשר לקחת? לקחו ציוד. לאט לאט עם הזמן אה, התחילו לבוא אה, לקחת עוד ציוד. יצאנו, הם יצאו, בשמחת תורה, זה היה אה, תחילת אוקטובר, המזג אוויר עוד היה, היה אפילו, היה שם, אפילו כן, קיצי. כן, כן. ולאט לאט גם אה, המזג אוויר קצת מתחיל להשתנות, אז כל פעם באים... אה, שעתיים, שלוש, מנתניה, כדי לקחת עוד דברים ועוד דברים. כל הזמן אומרים שכשנצטרך לחזור, נצטרך הובלות. אם באנו באוטובוסים... בנגלות גם. כן, אם באנו באוטובוסים של כמה משפחות ביחד, עם כל הציוד וזה, כשנחזור נצטרך... היום הוא מסתיים לך באיזשהו שלב? היום ההוא... מה זה מסתיים? אנחנו עד הערב... Uh, אחרי שכבר עשינו סריקות, ועשינו uh, עם כוחות שונים כאלה ואחרים, ואחרי זה בערב הגיע עוד כוח של עוקץ עם הכלבים, ועושים עוד סריקות ועוד uh, זה, ואנחנו לא במאה אחוז, כי אנחנו לא יכולים לדעת במאה אחוז, אבל uh, אנחנו יכולים להיות קצת יותר רגועים שכרגע אין לנו מחבלים ביישוב, וגם כשחיילים הגיעו uh, ב-13:30-14:00, בצהריים, הגיעו כבר... חצי גדוד של צנחנים שהגיע כדי לתפוס את ההגנה על היישוב, והם בעצם תופסים הגנות על כל העמדות, על כל ההיקף של, ה של היישוב. וגם אז אה, לא יכולנו לדעת בוודאות שלא יצוצ לנו פתאום איזה מחבל, או מבפנים או מבחוץ. אה, במיוחד שאנחנו יודעים שיש לנו... בחלק המערבי שלנו, צמוד לגדר, יש מטע אבוקדו, ולך תדע מה קורה שם. אנחנו לא יודעים אם מתחבאים לנו שם או לא. אבל עשינו סריקות, היינו יותר, לפחות בחצרות הבתים ובאזורים שנמצאים בתוך הגדר. אנחנו יודעים כמעט בוודאות שאין כרגע מחבלים, אבל שוב... מה, זה שעות הצהריים המאוחרות? לא, לא, זה כבר ערב. בערב, זה כבר ערב. לגמרי בערב. לגמרי. Uh, ואז יורד החושך, ובחושך אתה עוד יותר, uh, מה שלא עשית עד החושך, אז אתה עוד יותר uh, מסוכן. אבל uh, שוב, בח, בקטע הזה כבר הצנחנים כבר תפסו את ההגנה, והם התפרסו ממש ברמה, ב... מה הציל את הלאומים לעומת שכנים שלכם? Uh, אני מסתכל, כמובן שואל מעבר ל... למזל או ההוא שבמרומים, בסדר? מה... יש, יש כמה, uh, כמו שאמרתי, שבאו כל מיני כוחות. כאלה ואחרים. הגיעו כל מיני מתנדבים כאלה ואחרים. אם שמעת על האחים סלוטקי? נכון. הם שני אחים שיצאו מהבית בבאר שבע עם אקדח. הם שמעו שיש בלגן בדרום, והם החליטו שהם יוצאים להצטרף. הם הגיעו עד אלינו... עם אקדח וכלום כזה, ממש. כן, נכון. הם הגיעו עד אלינו, נעצרו בצומת, ראו מחבלים. עצרו את הרכב, נעמדו מאחורי המיגונית, ולמעשה, הם לא, הם לא ידעו לאיזה לא סיטואציה הם נכנסים. כל אחד עם אקדח, כמה יש באקדח? 15 כדורים? נגיד שיש לך עוד מחסנית, נגיד כן, 50 אחי כדורים? כן, אחרי כשאתה רואה בדיעבד את הרבה שהם באו עם הכמויות כן. ש... ו, ומצד שני, הם לא חשבו פעמיים, הם יצאו מהבית, הם באו, הם, הם באו כדי להילחם. ובאמת, איפה שהם <ść> שמצאו את הגופות שלהם ליד, ה... ליד, ה... ליד הכביש, היו גם לא מעט גופות של מחבלים. זאת אומרת, כנראה שהם גם הצליחו להילחם, לא גם רק... גם להוריד מחבלים וגם להטריד אותם, בהחלט. ולמשוך אותם. נכון, בהחלט. ממכם. דיברנו על גבורה, הנה, הנה גבורה. חוץ מהם היו, כמו שאמרתי, מה, מהבוקר באו כל מיני כאלה... השוטר ההוא שהזכרת שהגיע פתאום. נכון, וכל מיני כאלה... שבאים, שנתקלו לסיטואציה, מה שנקרא. גם ה... הפינויים שעשינו, של פצועים, ש... שנעשו תחת אש. אחד, ה... אחד הרכבים ש... שיצא בשלב uh, קצת יותר מאוחר, uh, הוא רק יצא מהקיבוץ, עלה על הכביש, ירו עליו. החובש שישב שם באוטו, הוא קיבל קצת uh, רסיסים ביד. זאת אומרת... אנשים לא חשבו פעמיים. הם, הם הבינו ש... חדי מטרה, מה שנקרא. יש לי עכשיו פצוע, אם אני לא אקח אותו, הוא ימות. נקודה. תחת אש אפילו. תחת אש, בהחלט, תחת אש. חוזרים? מה ששמענו מאירועים אחרים, מה שאנחנו מכירים מההיסטוריה, על, על גיבורים ועל אירועים. שהם ברובם היו חיילים, לצורך העניין, אם זה גבעת התחמושת, אם זה רוי קליין, כל מיני כאלה, ש... שמות כן. מפורסמים שהיו חיילים. ב... פה... בחווה הסינית. כן, ב... פה, פה זה לא חיילים. זה כיתת, כה... כיתת כהנות, זה לא חיילים, זה מתנדבים. אז נכון שמיד אחרי זה אתה, אתה מגויס מיד בצו 8, ואתה כן, חייל לכל דבר. כן, אמרתי שחלקם עכשיו נורא רחוק מהבית, וגם... אבל בצד השני. נכון, וגם מי ש... אה... היה נפגע, מה זה היה? נפגעו, נפגעו לנו ארבעה חברי כיתת כהנות. הם פצועי צה"ל לכל דבר. Mm -hmm. אבל חשוב לזכור שזה לא, זה לא צבא, זה מתנדבים בסופו של דבר. נכון שזו יחידת התנדבות של הקיבוץ וכיתת כהנות וזה, אבל לצורך העניין יצ, יצאת מהבית בתור אזרח. במשך הזמן, עם זה כמובן שגויסת ונהיית חייל לצורך העניין, עכשיו כולנו חיילים. Uh, גם אני בתפקיד שלי כרבש"ץ, אני אזרח, בסופו של דבר. Uh, כן. וברגע שקורה משהו, ברגע שיש הסלמה, סבב, מלחמה, ואתה מגויס בצו שמונה, אז אתה חייל. שאלת אם חוזרים? חוזרים. כן. בוודאי, ש... שחוזרים. אני, uh... אני שואל את זה, אתה יודע מה? כי, כי זה בסדר גם שיה... של מי שיגיד, מיציתי את הדבר הזה. יש קולות <ש> כאלה? יש אנשים יש, ש... יש, לא. הנקודה זה לא, לא מיציתי, אלא מתי חוזרים ובאיזה תנאים. הקהילה עצמה כקהילה תחזור, קיבוץ הלאומים לא יתפרק. הוא לא יעבור למקום אחר והוא לא יפרק את עצמו. הקהילה היא קיימת, הקהילה היא... אה, אה, הייתה לפני ותהיה אחרי. אני להגיד לך שכל מאה אחוז מהאנשים והמשפחות שהיו... חברי ותושבי הלאומים בשישי לאוקטובר יחזרו, לא יודע אם במאה אחוז. אבל הקהילה כקהילה, היא תחזור בגדול. יש איזו ציפייה ו... שזה יהיה אחר? הדיבור הזה בוודאי... של אנשים שאומרים, אני לא רוצה יותר ממ"ד. לא שאני לא רוצה, לא רוצה שיהיה לי ממ"ד משוכלל, אני לא רוצה ממ"ד. נכון, יש, היה, היה דיבור כזה גם בהתחלה בעיקר. אל תביאו למיגוניות, לא רוצה מיגוניות. להפך, קחו את המיגוניות שיש פה. כי ביום שאחרי, מה שאני מצפה... אומר אותו אחד, כן? לא אני. <laughs> אבל מה, ש, מה שאני מצפה, זה שלא יהיה צורך במיגוניות. אז תיקחו אותם, לא צריך אותם. ויש אצלנו ברוך השם הרבה מיגוניות. אה, מעבר לכל הבתים שיש ממ"דים, כן. יש גם הרבה, הרבה מיגוניות... בשטח הציבורי. אה, כן, בדיוק, אה, מפוזרות. אה, זה מצד אחד. מצד שני, אף אחד לא יודע איך זה ייגמר ומתי. הציפייה היא שכשייגמר, אני לא מדבר איתך על להסתכל מערבה ולראות את הים. בסדר, זה אתה יכול לראות כבר כמעט היום. כן? האמת אה, שכן, אם זה סג'איה המולחן, אה, לא תמונות מראות... כן, אה... אתה, רוא, אתה אה... רואה הרבה הרס, הרבה, הרבה בתים ש... לא ש... שנשכבו. נוף אבל, אה... אבל עדיין, אנחנו לא חיים בסרט. כאילו, אנחנו לא... אתה נלחם עם אידיאולוגיה. נגיד שתהרוג את כל החמאס ותהרוג את כל הבכירים ואת כולם. אבל האידיאולוגיה שם, הם לומדים את זה, ב, זה בספרי לימוד שלהם. גם דאעש, שכביכול חיסלו או לא חיסלו, הובסו, הובסו. כן. זה עוד קיים. הארגון הזה קיים. להגיד לך שאנחנו חיים עם זה בשלום? אנחנו לא חיים עם זה בשלום. אם יהיה איזשהו ספק שאירוע כזה יחזור על עצמו, כל אחד חושב פעמיים, זה ברור. אבל אם עכשיו מדברים אותך פתאום עכשיו על לחזור, זה לא רלוונטי בכלל. א', עדיין יש קולות מלחמה רבים, אתה שומע כל הזמן, שלנו אמנם, תותחים כן. ומטוסים, ומדי פעם גם יש uh, כיפת ברזל על איזשהו קסאם uh, או שניים שהם יורים לכיוון. Uh, יש, זה אזור מלחמה עדיין. אמנם האזור שלנו כבר יחסית, uh, אמנם... אפשר להגיד, סיימו את התמרון בצורה כזאת או אחרת. אבל קולות בטח שיש. הבתי ספר, אין על מה לדבר בכלל. אנחנו פתחנו בתי ספר בנתניה. בית ספר יסודי חדש לצורך העניין. בית ספר... עם סמל, עם הכל. בית ספר מתוקנן, מה שנקרא. גם הילדי חטיבה שלנו, אז לא בית ספר חדש, אבל הם לומדים. בכיתות קטנות, אמנם, רק של אלומים, עם מורים מעלומים, שרובם דווקא מורות שלימדו אותם גם ככה בבית ספר. וכל עוד אתה לא יכול לחזור לבית ספר שלך, או לפחות עם, ה עם הצוות של הבית ספר שלך, שאפילו שיקחו אותו למקום אחר, קצת יותר רחוק אולי טיפה. אז זה לא רלוונטי, כאילו מה, הם עכשיו יחזרו ומה יעשו עם לימודים? איפה הם ילמדו? כן, ו כל השגרה בכלל. נכון, וכל השגרה. וגם, שוב, כאילו זה עדיין, אתה נמצא היום בקיבוץ, זה לא... לא כזה נעים להיות, בוא נאמר ככה, בטח לא לילדים. כל הקולות ש... של מלחמה. אנחנו עדיין, לא... אנחנו עדיין לא שם גם מבחינת שירותים של הקיבוץ. אז אמנם יש פינוי זבל, יש. יש לנו הרבה חיילים בקיבוץ עכשיו. אה, זהו, רציתי ו... לשאול זהו. מי, זהו. על זבל של מי. אבל... זהו, יש הרבה חיילים. גם חיילים ששומרים על הקיבוץ וגם חיילים מכוחות שונים כאלה ואחרים ש... ש... שיש. שיצו, שנכנסים. ש... או, שנכנסים ש... או שנכנסים, או שהם עסוקים בפעולות. כאלה או אחרות, ושהם ישנים אצלנו ועושים את הפעילויות מתוך הקיבוץ או בחוצה לו. ואין שירותי, אין אספקה שירות, שוטפת, לא של ירקות, לא של חלב, לא של שום דבר בעצם. אם מישהו עכשיו רוצה לחזור, הצבא לא יכול להגיד לו לא. זה הבית שלך, אתה יכול לחזור. מצד שני, אתה צריך להבין ש... לאן אתה פה... חוזר? בדיוק, אתה צריך להבין לאן אתה חוזר. אין, אין לך כלום כרגע בקיבוץ אה, שעובד חוץ מהענפים עצמם. אז הרפת עובדת וה, והבתי האריזה עובדים, וקוטפים אבוקדו, וקוטפים אה, אה, תפוזים ופירות הדר וכאלה, ו, וגם עובדים בשדות, איפה שאפשר, כמה שאפשר. ואפילו את הנוי, אה, עובדים גם בנוי, מכסחים אה, את הדשאים ומשקיעים איפה שאפשר, ומתקנים איפה שהיה צריך לתקן. אבל יתר הדברים לא עובדים בתוך הקיבוץ. מי שיכול לעבוד מרחוק עובד מרחוק, וכל היתר עדיין לא עובד. הרפת שלנו שנפגעה קשות, למעשה כל הכלכלה שלנו בעצם מבוססת על חקלאות ב-85%. והפגיעה אצלנו, יש לה, לאנשים יש לאן לה לחזור. הבתים שלנו לא נפגעו. זה לא כמו שראינו בקיבוצים אחרים. אצלנו הבתים, אצלנו, הקיבוץ עומד וקיים, הפגיעה היא חקלאית, הפגיעה היא כלכלית. ברפת, בלול, בתיאמיזה. התאילנדים, אלה שנפגעו נפגעו, אלה שלא נפגעו. אז זהו, אז נרצחו אצלנו 23 תאילנדים ונפאלים. נפאלי אחד חטוף, עד היום. אה, ראו אותו לא בשיפה. אה, ההוא שראו, בסרטון. כן, הוא הנפאלי היחיד שם, אז זה הנפאלי שלנו. אה, תאילנדי שהיה מוגדר כנעדר, בהפסקת אש, בהחלפת שבויים, פתאום חזר. אז הסתבר ש... לא היה, נאדר, שהוא, שהוא היה חטוף. ולפני שני לילות, שלושה תאילנדים שנסעו הביתה לתאילנד חזרו. הם, הם חזרו ו... לקיבוץ. אחרי כמעט שלושה חודשים. כן, ו... חזרו לקיבוץ לעבוד. וואו. מעבר לזה... כל המגורי תאילנדים, בעצם הרוס, כל המגורי תאילנדים נשרפו. זה הדבר היחיד שבאמת קצת מזכיר יישובים אחרים. זהו, זה המקום <אח> היחיד שהוא מלחמה אצלכם. ש... כן, האזור של המגורי תאילנדים והרפת. עכשיו, ברפת הם שרפו שני מתבנים, שרפו את המכונה שעושה את האוכל של הרפת, כל המשרדים והמחשבים והתקשורת והמכל עליו של המכון חליבה. כך שלמעשה בימים הראשונים היה צריך בכלל להגיע למצב שאפשר לחלוב פרות. המכון חליבה עצמו, הציוד עצמו כמעט לא נפגע, אבל כל המערכות אה, נפגעו. אז אה, למעשה כבר מהיום הראשון או השני אה, הבאנו סוג של פרויקטור כזה, שיהיה אחראי על, על החזרת המכון החליבה לפחות אה, לעבודה. אם הפרות נחלבו בשבת בבוקר, פעם אחרונה, החליבה שאחרי זה הייתה ברביעי בבוקר. וזה פרות שרגילות לחלב שלוש פעמים ביום. זה מעבר לצער בעלי חיים, זה גם נזק, גם לאיכות החלב כמובן, זה יכול להתחיל לפתח דלקות וזיהומים. גם אוכל, אנחנו, אנחנו מכינים את האוכל לפרות לבד. אז גם אחרי שלושה ארבעה ימים... התחלנו לקנות אוכל מוכן, uh, עד היום למעשה, אנחנו פשוט קונים אוכל מוכן עם משאית שמגיעה uh, ומפזרת את האוכל. Uh, כל ה... הש... זאת אומרת, עבודת שיקום שלמה שהיא מסביב, כאילו, ואתם כן, ו... קיבוץ שיחסית... יחסית עבר בשלום את האירוע הזה. עד היום אנחנו שומעים, אה, להלומים לא נכנסו, נכון? בדיוק. זה נכון. 23 תאילנדים לא ונפאלים שנהרגו... בתוך הקיבוץ. בתוך הקיבוץ, אבל להלומים לא נכנסו. כן, uh, יש את uh, זה... כן, uh, נכון. ו... Uh, כל החליבות, למעשה, עד uh, לא מזמן היו על ידי מתנדבים מהארץ. גם שמה, כן. שמע, באו לכמה ימים כזה? כן, ו... באו לכמה ימים. בהתחלה זה היה לחליבה, אחרי זה לא לחליבה. בהתחלה, כל הימים הראשונים חלבנו בהתחלה חליבה אחת ביום, היום כבר mm -hmm. חולבים פעמיים ביום. רפת חלב ברמה כזאת, היא בגודל כזה של, של, של רפת, שברמה של קיבוץ, לא של מושבניק, רגילה לחלב שלוש פעמים ביום. אנחנו עדיין לא שם, אנחנו עדיין, שתי חליבות ביום. אומנם זה כבר פחות, כאילו, אנחנו למעשה מעסיקים שניים, שלושה, ארבעה חבר'ה שבאו בהתחלה כמתנדבים, אנחנו היום מעסיקים אותם בשכר. כמו שאמרתי, שלושה תאילנדים חזרו, ואומנם הם לא עבדו ברפת, אבל הם לפחות שניים הם כנראה יעבדו עכשיו ברפת. ולמעשה גם, כמו שאמרתי בהתחלה, הם גם, בנוסף לכל המשרדים והתקשורת והמחשבים שהם פגעו, הם גם פגעו במכל חלב. זאת אומרת שכל החלב הראשון שנחלב בימים הראשונים בכלל הלך לפח. כן, העיקר בשביל כאילו שהפרה לא תפגע. כן, יותר בשביל הפרה, בדיוק. אז זהו, גם לתקן את המכל חלב וגם את כל המערכת. טוב, אני חותר קצת לסיום. יש לי את השאלה שאני הולך איתה בסוף, והיא ממוקדת. מה אנחנו מאחלים לך, אייל ריין? לא לעם ישראל. כי הרבה, אני אפילו, אני מקדים את זה, בהתחלה הייתי אומר מה אנחנו מאחלים, וכולם התחילו לאחל לעם ישראל. כן. אמרתי, לא, לא. לא חשבתי על זה עד היום. את השלושה חודשים במלחמה. תשמע, אני לא אשקר. יש דברים שהם בהחלט, כשאתה חושב על העתיד, אתה אומר מצד אחד, ואני יודע שיש רבש"צים שחושבים על זה, אומרים, אוקיי, מיצינו, הבנו, ואנחנו לא נמשיך בתפקיד. מצד שני, אם אני חוזר לתחילת השיחה בנושא הרבש"ץ, מעמד הרבש"ץ וכל הנושא של לתקף את זה ולהתקין את זה כ, כגוף ביטחוני, כגוף... מוכר עם תנאים ראויים, עם משכורת ראויה ועם תנאים ראויים ועם כל ה... ועם אגב, ועם בדיוק. מדויקים. מדויקים, שעובדים על זה. לא שלא עובדים על זה, עובדים על זה. יש לנו, אנחנו מאוגדים בהסתדרות הלאומית, ויש ועד חזק שעושה הכל כדי להגיע למצב הזה. כן, זה מסוג המקצועות האלה שאי אפשר באמת לשבות בהם. נכון, בדיוק. ו... אז אם אני חושב... קדימה, אז אני אומר, מצד שני, אני לא ממציתי, אבל מצד שני אני אומר, כאילו, דווקא עכשיו, שאנחנו ככה קרובים, כן, אה, בהכרה, והיום, אם עד עכשיו אנשים לא ידעו מה זה רבש"ץ בכלל, אז אה, היום אפשר להגיד שלפחות, לא כל האנשים, אבל עדיין, יותר אנשים אה, מכירים את המושג, יודעים מה זה רבש"ץ, יודעים מה זה כיתת כוננות. אה, הרבש"ץ הוא אחראי לכיתת כוננות, זאת אומרת... ما, כיתות הכוננות גם בסופו של דבר מושפעות מ... יהיו מושפעות ממעמד הרבש"ץ, בסופו של דבר. כי הרבש"ץ הוא בעצם זה שאחראי על כיתת הכוננות. על הציוד ועל הגיוס ועל כל, ה, ועל כל הדבר הזה. ובשורה התחתונה, דווקא עכשיו, כשאנחנו ככה קרובים ל, להגיע ל, לתוצאה, אנחנו מקווים בכל אופן, אבל זו הזדמנות דווקא כן להישאר. וכן... אה, אה, א', ליהנות מזה, <laughs> כש וב', לך... כש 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 כשיש לך סוף סוף uh, uh, um, ראייה קדימה, אז זה דווקא uh, מחז... מחזק את, ה... את המחשבה uh, להמשיך ולה... ואפילו לצמוח מזה יותר. את המסקנות האישיות uh, מהאירועים האלה, אני יודע לקחת לעצמי. Uh, גם אישיות וגם, בוא נאמר, יותר מורחבות, אם זה בנושא כיתת כוננות, אם זה נושא היישוב, אם בדברים כאלה. אני מקווה שזה באמת ייפתר בקרוב, ובאמת נגיע למצב שאנחנו יכולים לחזור כמה שיותר מהר הביתה. וכמו שאמרנו קודם, לא בכל מצב נחזור, זאת אומרת, נחזור, כן, כקהילה כן, הקהילה לא תתפרק והקהילה תהיה, אבל המצב חייב להיות כזה שאנשים ירגישו ביטחון. לא רק שיהיה ביטחון, אלא שגם ירגישו אותו, יחושו אותו. זה ימים יגידו מה שנקרא, ואם האמון במערכת או האמון, עוד אפילו... כמה זמן אנחנו מדברים כבר? לא דיברנו אפילו פעם אחת, הזכרנו את המילה קונספציה, <laughs> אבל אם כל האמון קרס בשביעי לאוקטובר, האמון חייב לחזור. ובשביל שהאמון יחזור, חייבת להיות תחושת ביטחון. בשביל שתהיה תחושת ביטחון, צריכים לעשות כמה דברים כדי שזה יקרה. תודה רבה. <laughs> בבקשה.